can't sleep this night. אני מברך את ידידנו מבוואריה שמגיעים הנה במשלחת חשובה. אנחנו עומדים בפני אתגרים גדולים. כראש ממשלת ישראל חובתי לעמוד על האינטרסים החיוניים למדינת ישראל, להבטחת ביטחונה ועתידה. האינטרס הגדול ביותר היום הוא למנוע מאיראן להמשיך בצעדיה הברורים להשגת נשק גרעיני. נשק מצד מדינה שקוראת להשמדתנו ומתכוונת להשיג את יעדה. אני עומד על האינטרסים האלה לא כשזה קל, כי מנהיגות נבחנת לעמוד עליהם גם כשיש חילוקי דעות עם ידידים, אפילו הידידים הטובים ביותר. כך נהגתי וכך אני אמשיך לנהוג. למען מדינת ישראל וביטחון אזרחיה. תודה רבה.